משפט פוינטים. אוקיי? אני רוצה לנסות לתאר את זה בצורה הבאה. אנחנו ראינו כשדיברנו על זרמים בתוך חומר, אז אם יש לי איזשהו זרם חופשי באיזשהו תחום מסוים, יש לי כאן איזשהו נפח V, יש לי כאן נפח V, והמשטח שעוטף אותו זה המשטח S. בתוך החומר פה יש לי זרם, יש לנו זרמים חופשיים, JF. כמובן, יש פה זרם חופשי, יש פה גם שדה חשמלי E. אנחנו ראינו שכדי לתחזק את הזרמים האלה, זאת אומרת, הזרמים האלה בעצם יוצרים חום, נכון? ויש שם אנרגיה שמתבזבזת. אנחנו ראינו שצפיפות האנרגיה הנפחית, או האספק הנפחי, סימנו אותו ב-W קטן כזה, והוא נתון על ידי צפיפות הזרם JF, מכפלה סקלרית עם השדה E. אוקיי? אם אני רוצה לדעת בעצם כמה אנרגיה בעצם הופכת לחום בתוך הגוף הזה, אני צריך לעשות אינטגרל על הדבר הזה, נכון? זאת אומרת, אז אני אגיד שסך הכל האנרגיה שהופכת לחום יש שווה לאינטגרל על הנפח V של JF, מכפלה סקלרית עם E, ולעשות אינטגרל על הנפח D tau. אוקיי? עכשיו, יש לנו כאן, יכול בעזרת המשוואה הזו, לבודד את JF, אוקיי? אז אני מקווה שכולכם הפנמתם כבר את את המסר הזה, אז אני יכול למחוק אותו. טוב, זה יותר מודרני מהקורס. הקורס שלנו הוא קצת יותר עתיק מזה. בכל אופן, אם אני אקח שם את חוק אמפר המתוקן, אני יכול לרשום ש-JF יהיה שווה בעצם לרוטור של H מינוס זרם העתקה. נכון? ואם עכשיו את זה אני אציב פה בפנים, יהיה לי יהיה לי כזה דבר, יהיה לי E מכפלה סקלרית עם הרוטור של H ועוד E, לא ועוד, מינוס, מינוס E מכפלה סקלרית של, עם D ל-DT. אוקיי? עכשיו, העניין הוא כזה, טוב, אני אציב את זה פה בפנים ו... אינטגרל הנפח E מכפלה סקלרית רוטור של H D tau מינוס או פלוס אינטגרל על הנפח של מינוס E מכפלה סקלרית DD ל-DT D tau. אוקיי? כן. כן. איזה ביטוי? זה? תראה, אני לוקח את JF, שאני מבטא אותו מתוך חוק אמפר בצורה חוק אמפר המתוקן שם, אני מבודד את JF, אוקיי? ועכשיו, במקום JF, תציב את זה פה בביטוי הזה. אוקיי? תכפיל אותו. מה שכתוב כאן זה בעצם זה JF, מכפלה סקלרית עם E. אוקיי? עכשיו תראו, יש לי כאן את הביטוי הזה, שזה E מכפלה סקלרית עם הרוטור של H, ואני חושב ששמעתם אותי בקורס מתלונן על ביטויים כאלה כמה וכמה פעמים, כיוון שקשה לדעת מה בדיוק לעשות עם זה,
היה טוב אם היה לנו פה אינטגרל על הנפח, אם היה דיברגנס של משהו. אם היה דיברגנס של משהו, היינו יכולים להשתמש במשפט הדיברגנס, ואולי לעשות משהו. אז אני רוצה כרגע שנסתכל על הביטוי הבא. איך נראה הדיברגנס של E מכפלה וקטורית H? אוקיי? עכשיו, אם תסתכלו בדף נוסחאות שלכם, אוקיי? יש לנו כאן בעצם דיברגנס של מכפלה וקטורית. התוצאה יוצאת משהו כזה, H, מכפלה סקלרית עם הרוטור של E, מינוס E, מכפלה סקלרית עם הרוטור של H. אוקיי? בעצם לוקחים את הוקטור השני, אוקיי? ועושים אותו סקלרית עם הרוטור של הראשון, ואז עושים מינוס הראשון, מכפלה סקלרית עם הרוטור של השני. אוקיי? אתם יכולים להבין שחייב להיות פה מינוס, כיוון שאם תהפכו בין E ו-H, הדבר הזה צריך להפוך סימן. אוקיי? אוקיי, עכשיו תשימו לב שהביטוי שמופיע פה, בעצם זה הביטוי הזה. אוקיי? אז אני יכול, במקום מה שכתוב שם, לרשום E מכפלה סקלרית עם הרוטור של H, זה בעצם שווה ל-H מכפלה סקלרית עם הרוטור של E, מינוס הדיברגנס של משהו. אוקיי? ואני הולך לתקוע את זה במקום הביטוי הזה. זאת אומרת, הביטוי הזה עכשיו הולך להתחלק לי לשניים. אוקיי? אז מה שאנחנו מקבלים עכשיו זה הדבר הבא. אינטגרל על הנפח V של H מכפלה סקלרית עם הרוטור של E d tau מינוס אינטגרל על V של הדיברגנס של E מכפלה וקטורית H d tau פלוס אינטגרל על הנפח V של E מכפלה סקלרית dd ל-dt, וזה d tau. מינוס, תודה. אוקיי? אוקיי. עכשיו, נסתכל על מה שיש כאן. קודם כל, תשימו לב, יש כאן כמה דברים שיכולים לעשות לנו את החיים קצת יותר פשוטים. כאן כתוב הרוטור של E, ואנחנו נמצאים בקונטקסט של משוואות מקסוול. הרוטור של E זה משהו. מה זה הרוטור של E? מינוס DB ל-DT. אוקיי? ולכן, אני יכול עכשיו לרשום את השורה הזו בצורה הבאה. שווה. אינטגרל על הנפח V. תראו, אני רוצה שתשימו לב. פה יש לי H עם סימן מינוס DB DT. ופה יש לי מינוס E מכפלה סקלרית DD ל-DT, שניהם אינטגרל על הנפח, אני הולך לאחד אותם בתוך האינטגרל הזה, אוקיי? אז פה יהיה כתוב מינוס H מכפלה סקלרית DB ל-DT, מינוס E מכפלה סקלרית DD ל-DT, D tau, אוקיי? מה שמופיע כאן זה בעצם שני האיברים האלה, זה וזה. אוקיי? זה נמוך מדי? אוקיי, האיבר האחרון מינוס, עכשיו תשימו לב, זה דיברגנס של משהו. זה דיברגנס של משהו, אז אני יכול להשתמש במשפט הדיברגנס ולהפוך את זה לאינטגרל משטחי. אוקיי? אינטגרל על המשטח הסגור S, שזה המעטפת של החומר הזה, של E מכפלה וקטורית H, מכפלה סקלרית DA, זה מה שמשפט הדיברגנס נותן לנו. אוקיי? אוקיי.
אני ארשום את זה עוד פעם פה למעלה לכל אלה שקצת קשה להם לראות. אתם יודעים מה, יש פה מינוס לפני כל האינטגרל הזה. אז אני ארשום את זה ככה. אינטגרל של h מכפלה סקלארי db ל-dt ועוד e מכפלה סקלארי db ל-dt d tau d, תודה. אוקיי? ותראו, כתבתי את זה עם פלוס, אז זה כאילו שהעברתי את זה לצד שמאל. אוקיי? מה קורה בצד ימין? צד ימין יהיה לי, אני אעביר את זה לצד ימין, יהיה לי אינטגרל של JF מכפלה סקלרית E, D tau על הנפח V עם סימן מינוס, פלוס, מינוס, אינטגרל של E מכפלה וקטורית H, DA. על משטח S. אוקיי? עכשיו בואו, אנחנו כמעט הגענו, פה האינטגרל הזה הוא על הנפח B. אוקיי? אנחנו כמעט יכולים לפרש את המשוואה הזאת. אוקיי? הבעיה כרגע עם הביטויים שמופיעים כאן. כדי שנוכל בעצם לפרש את זה, אני רוצה שנסתכל על המערכת הזו, ואנחנו נצא מתוך הנחה שהסביבה שלנו היא לאה בכל התכונות. אוקיי? אם הסביבה היא לאה בתכונות החשמליות ובתכונות המגנטיות, אז יש קשר בין B ל-H, ואני רוצה שתשימו לב לעובדה הבאה. אני פה למטה רוצה פשוט להראות לכם את העובדה הבאה. אם יש לי חומר לאה למשל בתכונות המגנטיות, זה אומר ש-H שווה ל-1 חלקי מיו כפול B. ועכשיו אני רוצה שנסתכל בעצם על הנגזרת D ל-DT של b בריבוע לחלק לשני מיו. בואו נעשה את הנגזרת הזו. למה זה שווה? זה ככה, תראו, צריך קודם לגזור את זה לפי b, נכון? אז מקבלים שני b חלקי שני מיו, ואז צריך לגזור db ל-dt. השתיים מצטמצם עם השתיים, וb חלקי מיו זה בדיוק h, נכון? אז קיבלנו h כפול db ל-dt. הבנתם? הבנתם או לא? מה? איזה ביטוי? את זה הבנתם? אוקיי. כמובן, זה עובד כיוון שמדובר בחומר שהוא לאה. נכון? ואז הקשר בין H ל-B נתון על ידי הנוסחה הזאת. בחומר שהוא לאה בתכונות החשמליות שלו, האיבר הזה כאן, אוקיי? זה בעצם הנגזרת של E בריבוע חלקי אפסילון 0 חלקי 2 כפול E בריבוע. אוקיי? ולכן, בחומר לאה, H שווה 1 חלקי מיו כפול B, ו-D שווה לאפסילון E, ולכן, הביטוי הזה נהיה אינטגרל על הנפח V, של d ל-dt של b בריבוע לחלק לשני מיו 0 פלוס לא מיו 0, מיו e כפול e בריבוע
חלקי אפסילון כפול אי בריבוע חלקי 2, די טאו. אוקיי? לכן הדבר הזה נותן את זה. וזה כמובן שווה למה שיש לנו כאן, שזה אינטגרל על V JF מכפלה סקלרית E D tau עם סימן מינוס, מינוס אינטגרל S של E מכפלה וקטורית H DA. למה אפסילון E בריבוע? כי אם D שווה לאפסילון E, תציב פה במקום E D. אפסילון E, ומה שכתוב כאן זה בעצם הנגזרת לפי הזמן של היצור הזה. אוקיי? עכשיו תראו, זה אינטגרל על הנפח של הדבר הזה שאנחנו גוזרים לפי הזמן, אבל הנפח, הדבר הזה לא תלוי בזמן. אני הסתכלתי על איזשהו נפח, אז אני יכול להוציא את הנגזרת החוצה, ואז אני מקבל כאן את הביטוי הבא. D ל-DT. אוקיי? של אינטגרל על הנפח V, B בריבוע חלקי 2 מיו, פלוס אפסילון E בריבוע חלקי 2 D טאו, שווה למה שכתוב כאן. אוקיי? אוקיי. עכשיו, מה המשמעות של B בריבוע חלקי 2 מיו? מה? אנרגיה מגנטית. ואפסילון E בריבוע חלקי 2? אנרגיה חשמלית. רק בואו נגיד את זה יותר מדויק. צפיפות אנרגיה נפחית, נכון? אז אפסילון E בריבוע חלקי 2 זה צפיפות אנרגיה נפחית חשמלית, וזה צפיפות אנרגיה נפחית מגנטית. אינטגרל על הנפח ייתן לנו את האנרגיה האלקטרומגנטית בתוך הנפח הזה. אוקיי? בתוך התחום הזה. אז האינטגרל בצד שמאל בעצם אומר לנו האנרגיה האלקטרומגנטית בתוך הנפח הזה משתנה בזמן. מה קורה לה? אוקיי? מה קורה לאנרגיה האלקטרומגנטית הזאת עם הזמן? האיבר הראשון, האינטגרל הראשון, מה הוא אומר לנו? מה זה האינטגרל הראשון? אתם יודעים מה? בואו נעביר את המינוס לצד שני. אוקיי? אני מעביר את המינוס לצד שני, אז פה הוא אומר לי באיזה קצב האנרגיה נעלמת מתוך הדבר הזה, ואז פה יהיה לנו פלוס. אוקיי? אז הוא אומר לנו איך האנרגיה דואכת עם הזמן מתוך הדבר הזה. אוקיי? מה זה האיבר הזה? זה החום, נכון? זה האנרגיה הטרמית שנוצרת בגלל הזרם בתוך החומר, אוקיי? זה מה שאנחנו, כשדיברנו על נגדים, קוראים לזה RI בריבוע. RI בריבוע זה ההספק, אוקיי? ומה זה אומר? אז חלק מהאנרגיה נהפכת לחום, והאנרגיה הזאת זאת אנרגיה אלקטרומגנטית, ותשימו לב, זה כתוב כבתור שטף של משהו שיוצא החוצה מתוך המעטפת S, נכון? זה השטף דרך המעטפת S של החומר הזה, אוקיי? עכשיו, איך אני יכול לפרש מה זה הגודל הזה? זאת אומרת, זאת אנרגיה, עוד פעם, האיבר האחרון, המשמעות שלו זה, טוב, זה הספק, זה אנרגיה ליחידת זמן, זה הספק אלקטרומגנטי שפורץ החוצה או ששוטף את המעטפת של הגוף הזה. אוקיי? כן. זה האחרון שהסברת, אבל זה לא פעם שהסברת עכשיו?
מה זה האינטגרל? על המכפלה. תראה, צד שמאל, אני מקווה זה די ברור, המשמעות שלו זה איך האנרגיה משתנה בזמן, נכון? זה האספק. זה האספק שהולך ויוצא מתוך הנפח הזה, אוקיי? הולך ונעלם, מה קורה איתו? אז חלק ממנו מתבטא בחום, אוקיי? ומה שלא מתבטא בחום, מופיע כאן, בתור הדבר הזה. ופה יש לנו בעצם שטף של משהו שפורץ החוצה, זה בעצם מדבר על איזשהו אספק ליחידת, זאת אומרת, E כפול H זה איזשהו אספק ליחידת שטח. זה דרך אגב מסמנים באות S וקוראים לו וקטור פוינטינג, על שם פוינטינג. אני ראיתי גם, אם מכפלה וקטורית H, אוקיי? זה נקרא וקטור פוינטינג, מסומן על ידי האות S. ראיתי גם כאלה שמסמנים אותו באות P, כיוון שהוא הוקטור של פוינטינג, אוקיי? אנחנו נסמן אותו באות H, באות S, אוקיי? זה הוקטור של פוינטינג, והמשמעות שלו היא, עוד פעם, האיבר הזה זה בעצם האספק, נכון? זאת אומרת, עוד פעם, זה אנרגיה ליחידת זמן, זה, צד שמאל זה אספק. אז זה בעצם האספק האלקטרומגנטי שיוצא החוצה מתוך המעטפת של האזור הזה. יוצא החוצה, נכנס פנימה, תלוי בסימן של הדבר הזה, אבל זה בעצם האספק שיוצא החוצה דרך המעטפת שלו, וכמובן שאם מכפלה וקטורית H זה אספק ליחידת שטח, נכון? זאת אומרת, אספק כפול שטח נותן לי אספק, אז זה אספק ליחידת שטח, אוקיי? כן, אבל זה אספק שנהיה חום. אספק. אם אמרתי רק אנרגיה, התכוונתי אנרגיה ליחידת זמן, והייתי צריך להגיד כל הזמן אספק. אוקיי? אז אוקיי. אז S זה בעצם נותן לנו את האספק האלקטרומגנטי פר יחידת שטח במקום מסוים, שעובר במקום הזה. אוקיי? אוקיי, אז זה מה שיש לי להגיד על... לא? בואו נעשה דוגמה. בואו נעשה דוגמה שבה אנחנו נחשב את וקטור הפוינטינג במערכת מסוימת. לא, בואו נעשה את זה צ'יק צ'אק, ואחרי זה נעשה הפסקה, ואחרי זה צריך איכשהו... צריך איכשהו להביא את הקורס הזה לסיום, אז זה נעשה אחרי ההפסקה. אוקיי, אז בואו נעשה דוגמה. שמדובר בה. אוקיי. אוקיי. אנחנו נסתכל על גליל. אנחנו נסתכל על גליל, אנחנו מסתכלים על קטע מגליל, אוקיי? האורך שלו הוא יהיה L. הרדיוס של הגליל
הוא A, ואנחנו נניח שהוא נושא צפיפות זרם נפחית אחידה J. אוקיי? אז J יהיה שווה לאיזשהו קבוע, J בכיוון Z כובע. מה שאני רוצה שנעשה זה אני רוצה שנחשב את וקטור הפוינטינג של ה... מה שקורה כאן, אוקיי? על השפה של הגליל הזה, אוקיי? או לא על השפה, אלא מילימטר מחוץ לעסק הזה, אוקיי? זאת אומרת, פה למשל אז אני לא אהיה ממש על השפה, אלא אני אהיה קצת בחוץ. אני רוצה לחשב את וקטור פוינטינג כאן. כדי לחשב את וקטור פוינטינג, אנחנו צריכים לחשב את H, אנחנו צריכים לחשב את E, אוקיי? כאשר מה שאנחנו יודעים זה שיש פשוט זרם שזורם כאן. כמובן זה חומר מוליך. מה אנחנו יודעים על השדה E? בואו נתחיל כך, בואו נתחיל יותר כאן. מה אני יכול להגיד על H, שדה המגנטי, על השפה? זאת אומרת, ב-A, ב-A פלוס דלטה, אוקיי? אני יוצא טיפה מעבר לדבר הזה, ומה אני יכול להגיד על השדה המגנטי H, מחוץ למעטפת של הגליל הזה שנושא זרם? מה? לא רק בכיוון, כי אני רוצה לדעת מה H. אז זה יהיה שווה ל-I חלקי 2 פאי, רו, רו יהיה בעצם שווה ל-A. A פלוס, אוקיי? A פלוס ככה, אוקיי? והכיוון שלו הוא בכיוון פי כובע. עכשיו, I, למה שווה I? I בעצם שווה ל-J כפול פאי A בריבוע. נכון? כי J קבוע. צפיפות הזרם היא אחידה. אוקיי? אוקיי. עכשיו, מה לגבי השדה החשמלי? והכיוון שלו, כמובן, הוא בכיוון פי. זאת אומרת, הוא, אם אני מסתכל כאן בנקודה הזו, לתוך הלוח. אוקיי? בכיוון פי. מה השדה החשמלי בנקודה הזו? אולי הייתי צריך להגיד שהחומר הזה יש לו מוליכות סגולית סיגמה. אוקיי. אז J כמובן, בגלל שזה חומר לאה, שווה לסיגמה כפול E. אוקיי? ועכשיו איך אני יודע מה השדה החשמלי בחוץ? אני משתמש בתנאי שפה. תשימו לב ש-E כאן הוא מקביל ל-J, ואם אני נמצא על השפה אז הוא משיק. מה אני יודע על הרכיב המשיק של השדה החשמלי? הוא רציף, הוא תמיד רציף. זאת אומרת שבפנים השדה יהיה J חלקי סיגמה, וכשאני נמצא ב-A מינוס, נכון? משמאל, רק כשאני יוצא החוצה בגלל הרציפות הוא חייב להיות אותו דבר. אוקיי? לכן השדה E פה, השדה E כאן, הוא בעצם שווה ל-J חלקי סיגמה. אוקיי? אוקיי. עכשיו, ו-H הוא לתוך ה... לתוך הלוח, בכיוון פי, אז מה זה וקטור פוינטינג? S שווה E מכפלה וקטורית H. E שווה למה? J חלקי סיגמה בכיוון Z כובע, מכפלה וקטורית H, שזה
J פאי A בריבוע חלקי 2 פאי A בכיוון פי כובע. נכון? אוקיי, Z מכפלה וקטורית פי. מינוס רו, נכון? אז אנחנו מקבלים כאן ש-S בעצם יהיה שווה ל. בואו נראה. יש לנו 1 חלקי סיגמה. J בריבוע חלקי כפול A חלקי 2. בכיוון מינוס רו כובע. אוקיי? אוקיי. אז נניח אני רוצה, זאת אומרת, זה בעצם, קודם כל בואו נראה מה זה אומר. עצם העובדה שהוא יצא בכיוון מינוס רו כובע, מה זה אומר? זה אומר שיש לי שטף פנימה, נכון? לא שטף החוצה, אין לי אנרגיה שבוקעת החוצה מתוך הגליל הזה, אלא זאת אנרגיה אלקטרומגנטית שנכנסת פנימה. נכון? תכף אנחנו ננסה לפרש את זה, אוקיי? בואו נחשוב כמה אנרגיה נכנס לאורך אל של הגליל הזה. כמה אנרגיה תיכנס פנימה לאורך L? אז סך הכל האנרגיה שתיכנס פנימה יהיה בעצם, צריך לחשב את השטף, נכון? של S מכפלה סקלרי DA. זה ייתן לנו מה? כמה זה יוצא? אז קודם כל תשימו לב ש-DA פה, אם אני לוקח פה איזשהו אלמנט שטח, אז DA הוא בכיוון רו כובע, ו-S הוא בכיוון מינוס רו, כך שהמכפלה הסקלרית בסך הכל נותן לי את המינוס, אוקיי? רגע, מה נתן לך עכשיו האינטגרל הזה? כשאני אחשב אותו, תראה עוד פעם, מה המשמעות של S? זה אספק ליחידת שטח, נכון? עכשיו אני מקבל אספק אלקטרומגנטי שנכנס פנימה לתוך הגליל הזה, כי השטף יהיה שלילי, אוקיי? זה בעצם ייתן לנו מינוס. עכשיו, תשימו לב שה-S הוא קבוע על השפה, אז בעצם יהיה לנו מינוס 1 חלקי סיגמה J A חלקי 2 כפול 2 פאי A כפול L. J בריבוע, תודה. אוקיי? S זה שטף של אנרגיה אלקטרומגנטית, של אספק אלקטרומגנטי ליחידת שטח. אני עושה אינטגרל על השטח, אז הוא נותן לי את האספק האלקטרומגנטי הכולל שנכנס לתוך אורך L של העסק הזה. בואו נחשב כמה זה יוצא. אוקיי? אז יש לי ככה. 1 חלקי סיגמה, מינוס. ואז יש לי J כפול פאי A בריבוע. J בריבוע. כפול פאי A בריבוע כפול L. אבל J בריבוע, J כפול פאי A בריבוע זה בדיוק הזרם I, אוקיי? בואו נעשה ככה. J בריבוע כפול פאי A בריבוע, בריבוע, חלקי פאי A בריבוע. כי כל מה שעשיתי זה הכפלתי את המונה ואת המכנה בפאי A בריבוע, שזה שטח החתך של הדבר הזה, אוקיי? עכשיו, זה כפול אורך L, ופה זה 1 חלקי סיגמה עם סימן מינוס.
אוקיי? אז מה יש לי פה? I בריבוע חלקי, עכשיו יש לי פאי A בריבוע, נרשום את זה ככה. L חלקי סיגמה כפול פאי A בריבוע. מינוס. עכשיו תראו, L חלקי שטח החתך כפול 1 חלקי סיגמה, מה זה? זה R, זה ההתנגדות, נכון? נכון? זאת אומרת, מצאנו, הביטוי הזה זה בעצם ההתנגדות של אורך L של הגליל הזה. אז מה קיבלנו? קיבלנו R כפול I בריבוע עם סימן מינוס. אז עכשיו איך נפרש את זה? עכשיו אנחנו יכולים לפרש את זה בצורה הבאה מבחינת שדות. על מנת שיהיה זרם בתוך העסק הזה, אני צריך לספק אנרגיה אלקטרומגנטית. צריכה להיכנס שם בפנים כדי שהזרם יוכל בעצם להפוך את זה לחום. אוקיי? אתם יכולים לפרש את זה, לבוא ולהגיד, הנה יש שם מקור באיזשהו מקום, הוא צריך לעשות עבודה. אנחנו מבחינת שדות יכולים לפרש את זה עכשיו, במובן של יש אנרגיה אלקטרומגנטית או הספק אלקטרומגנטי שחייב להיכנס פנימה כדי לאפשר למערכת הזאת לתחזק את הזרם שלה. אוקיי? וזה מה שבדיוק קיבלנו. זאת האנרגיה שנצרכת כשיש לנו זרם קבוע, J, בתוך כזה דבר. אוקיי? מה זה המקור? מה? מה המקור שנכנס? על מנת שתחזק את המוליך הזה עם זרם J אחיד בתוך העסק הזה, אתה צריך לספק לו אנרגיה. כמה אנרגיה? תספק בעצם, תחשב כמה וקטור פוינטינג צריך להכניס על מנת לאזן את האספק, את האנרגיה שנהפכת לחום, זה המינימום. אוקיי? אוקיי. טוב. אף ספק.